משפחתה של מאיה וישניאק, זיכרונה לברכה, עלתה היום לקבר שלה במלאת 30 יום להירצחה. בשבוע שעבר הוא אשם ברצח בן זוגה של מאיה, שהייתה רק בת 22. לפי כתב האישום הוא חנק אותה למוות בביתו שברמת גן, אחר כך צילם אותה כשהוא שר ומפזר שטרות על גופה ושלח את התמונות לחבר שלו. הנה דברים שאמר אביה של מאיה וישניאק, אריאל, לאחר העלייה לקבר. אני רוצה לקרוא משפט שכתבנו על המצבה שמאיה כתבה אותה. תמיד אנסה לשנות דברים לטובה, אפילו אם זה הדבר הקטן ביותר. כל הזמן אשאף לי יותר, כי אני יודעת שאני יכולה. אוהבים אותך מיולי. לילה טוב לדוקטור יהודית אבולעפיה, קרימינולוגית קלינית ומרצה בכירה במכללה האקדמית אשקלון. מרצה, עדיין מרצה, כן. כן, בהחלט. אמרנו שלא נדבר על מקרים ספציפיים, אלא נדבר על התופעה הזאת שאנחנו כבר סופרים 11 נשים מתחילת השנה. המקרה האחרון, רואן אל קטנני, בת 28 רק השבוע. מה עכשיו צריך לעשות שלא נעשה? תראה, אני אגיד לך מה צריך לעשות, להפסיק לדבר על מה צריך לעשות ולעשות. משום שאני כבר כתבתי את ה-MA שלי על אבניית אלימות כנגד נשים כבעיה חברתית בישראל. וועדות הוקמו כל השנים, וכל הזמן יש החלטות. כדי להמחיש לך מה שאני מנסה לבוא ולהגיד, אתמול עברה, התחילו חקיקה מהירה בכנסת, נכון? כן. בנושא של האיזוק האלקטרוני. אז אני מקריאה לך כתבה מ-5.12.2018. חקיקת בזק במאבק באלימות נגד נשים. חוק האיזוק האלקטרוני לגברים מקים יקודם ויתוקצב ויעלה לאישור כבר ביום ראשון. 5.12.2018. שנתיים עברו ואנחנו עם אותה כותרת. עכשיו, אני אגיד לך מה אני חושבת, חלק, הפעולה צריכה להיות מערכתית והיא צריכה להיות גדולה. והיא צריכים להשתמש באמצעים טכנולוגיים, גם ביחס לתוקפים וגם ביחס לקורבנות, כי אפשר לתת אזיק שמעוטט על מצוקה גם לנשים שיודעים שהן נמצאות במצוקה, ככה שמיד יוכלו לקבל מענה. ודברים כאלה נעשים בעולם, זה לא שצריך להמציא את הגלגל, וגם האיזוק האלקטרוני, וגם שאנשים יגיעו יותר לטיפול. אבל אתם יודע מה, אם יש משהו שאני חושבת ששינה בתחום של עבירות מין, זה החוק שחוקק, חוק הגנה על הציבור מפני ביצוע עבירות מין. הסלנג שלו זה חוק הפיקוח, אבל זה לא רק פיקוח, כי יש בתוך החוק הזה גם פרק שלם שעוסק בשיקום. ואני אקריא את המטרה של החוק הזה, שאני חושבת את אותו דבר צריך לייצר ביחס לאלימות במשפחה, ובפרט ביחס לאלימות כנגד נשים. מטרתו של חוק זה להגן על הציבור מפני ביצוע עבירות מין על ידי ביצוע הערכות מסוכנות לגבי עברייני מין בשלבים השונים של ההליך המשפטי, וכן ביצוע פיקוח ומעקב ושיקום מונע לעברנים כאמור. והכל לשם מניעת ביצוע עבירות מין חוזרות. פשוט צריך להחליף את הטרמינולוגיה. כל התהליך הזה צריך להיות מלווה בערכות מסוכנות מובנות, שיודעים מה הסיכון, שמלווים אותם, שמייצרים את מערכת השיקום, ושיהיה סיכרון בין המערכות השונות. כל עוד אין סיכרון בין המערכות השונות, ואתה יודע מה? מספיק להקים ועדות. במקום להקים ועדות, ליישם כבר מה שכתוב, די. להקים ועדות זה קל, ליישם כן, זה קצת יותר קשה. כן, זה בדיוק העניין, להקים ועדה זה לסתום את הפה באותו רגע, וכולי. אני יכולה להכיר אותך, לך בגלל שאני חוקרת את התחום, אז אני מכירה. אתה יודע כמה נשים נרצחו ב-1991? 42. 42 נשים גם כן היה בום ואותו דבר, כי אנחנו מדברים על איזשהו גרף של סינוס שבממוצע
נגיד בממוצע רב שנתי, אנחנו מדברים על 22 נשים בשנה, פחות או יותר, יכול להיות שזה לא, כן? ומה? אז עכשיו התקשורת מלווה, ועכשיו רואים את זה בסי, כי יש יותר לחץ, וכשיש יותר לחץ, אז רואים, יש אנשים יותר בבית, בשכיח וברגיל, אם בודקים ומסתכלים, מקרי הרצח קורים הרבה פעמים בסופי שבוע, כשיש יותר אינטראקציה בבית, בחגים. תחשבו, הקורונה זה היה הרבה לשבת בתוך סיר לחץ בבית. 91 היה את אותו סיר לחץ, הייתה מלחמת המפרץ. כן, אז הנה אנחנו עכשיו שוב מעלים את הנושא כן. הזה, ובקריאה שהדבר הזה לא יישאר בוועדת השרים לחקיקה, אלא שהדברים כן. יקודמו. תודה רבה לך, דוקטור יונית אבולעפיה, קרימינולוגית קלינית, מרצה במכללה האקדמית אשקלון, שהצטרפת אלינו ודיברת איתנו על הנושא החשוב הזה. לילה טוב. לילה טוב.